אתה שובר את זה לגמרי? לא, רק אני מתרומם. אחורה קדימה. ביי, לאן אתם נוסעים לנו? אל כוכב נוגה. אל כוכב נוגה זה באמת כיף. יש לך שם חברים שם אל כוכב ליבי. טוב. אל כוכב ליבי. עם שבתאי וצדק. וכולם קוראים ליבי וכולם בגיל של ליבי. וכולנו יושבים בעגלה הגדולה. תלנדו אותנו. ורואים את הדובה הקטנה.